ועיקר הכוונה שברא הקדוש ברוך הוא כל העולם בשביל ישראל. היה כדי שישראל יעשו רצונו, ושיחזרו וידבקו בשורשם. דהיינו שיחזרו ויכלולו בו יתברך שהוא מחויב המציאות. ובשביל זה נברא הכל. הבן אומר, כל העולמות כולם, מי שורש העולמות, כל המלאכים, עולם האצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כל הצבאות מעלה ומטה, כל הבריאה, כולה כולה נבראה בשביל עם ישראל, בשביל האדם היהודי. נמצא כל מה שישראל עושים רצונו של מקום ונכללים בשורשם, על ידי זה נכלל כל העולם כולו שנברא בשבילם במחויב המציאות. הרבן אומר, מחויב המציאות הכוונה שעם ישראל מעלה את כל העולם כולו לקדוש ברוך הוא. העולם לא יכול לעשות שום דבר, אין להם בחירה. הבחירה זה אצלנו. ההתנהגות שלנו, המעשים שלנו, מעלים את כל העולם. או חס ושלום גם מורידים, עכשיו זה רק מעלים. כי עיקר התכלית שנברא העולם הוא בשביל זה. רק בשביל זה, רק בשביל ישראל, שיחזרו לקדוש ברוך הוא, רק בשביל זה נברא כל העולם. ורק בשביל זה מחויב השם יתברך כביכול לברוא ולקיים את כל העולמות כולם בשביל ישראל כנ"ל. אז אנחנו עושים רצונו של הקדוש ברוך הוא, כביכול אנחנו מחייבים את הקדוש ברוך הוא לברוא, לקיים ולהשפיע שפע לכל העולמות כולם. ועל כן אז די כך, כשעושים רצונו נכלל העולם בבחינת מחויב המציאות כנ"ל והקדוש ברוך הוא, כי כל מה שעושים רצונו יותר, נכללים ביותר, עם כל העולמות כולם, בקדוש ברוך הוא. כי על ידי שעושים רצונו, חוזרים ונכללים בו יתברך. ואז נכללים ממהם כל העולמות התלויים בנפשם. אז הבן הוא פה אומר, מלמד אותנו כמה נקודות, אנחנו תכף נעיין בזה קצת יותר לעומק. אבל הבן אומר פה כמה נקודות. הבן אומר, בנפש של כל יהודי עולמות שלמים תלויים. מה זה, מה כוונה עולמות שלמים? מלאכים, גויים, יהודים אחרים. כולם תלויים בנפש של אדם יהודי אחד. אדם יהודי מתחזק ומעלה, מעלה איתו עולמות. יש יהודי שברגע שהוא מתחזק בתשובה, הולך לשדה, 10,000 אנשים באותו שנייה מקבלים ערעור תשובה, מכוח ההתחזקות שלו. ככה זה הולך אצל נשמות ישראל. ובפרט שאנחנו היום לא יודעים כלום. אנחנו לא יודעים שום דבר. יש אנשים שמסתובבים ברחובות, מסתובבים עם ג'ינס, ואתה אומר, בסדר, הוא יהודי, ברוך השם, אני מכבד אותו, אבל אתה בכלל לא יודע מי זה היהודי הזה. היהודי הזה, בגלגול הקודם שלו, היה איזה ראש ישיבה. עכשיו ניגש אליי לפני כמה ימים, מישהו, וסיפר לי, אני לא יכול לספר את כל הפרטים, אבל חלק אני יכול לספר. יש לו איזה בעיה מסוימת. בחייו יש לו איזה בעיה מסוימת. הוא מתמודד איתה, בבית, יש לו איזה בעיה. אז הוא סיפר לי, לפני שנתיים, בא אליו מישהו בחלום, ושאל אותו, אתה מכיר אותי? אמר לו, לא. אומר, מישהו מכובד. אמר לו, לא. אמר לו, בא אני אגיד לך, אני ואתה היינו בקשר מאוד מאוד קרוב בגלגול הקודם. ואתה היית תלמיד חכם עצום, שלא הפסקת מלימוד התורה. ומרוב שהיית דבק בתורה, זה הסתובב, קרה משהו שאתה גרמת לי צער. לא בכוונה, אבל המעשים שלך גרמו לי צער. עכשיו, אתה, כל התיקונים שאתה עובר בגלגול הזה, זה רק בשביל לתקן את הצער שגרמת לי בגלגול הקודם. עכשיו, היום היהודי הזה, שסיפר לי את זה, היהודי הזה, הוא לא לומד. הוא לא לומד, אין לו כוח, אין לו מוכים ללמוד. הוא מסתובב, אבל מה, כל מי שהוא פוגש, הוא מחזק אותו באמונה. הוא מסתובב ברחובות ומחזק יהודים באמונה, ועובר צער. אז הוא אמר, שמעתי את זה, היה שם גם סימנים מאוד חזקים שזה הכל אמת. שאלתי על זה, אמרתי, תראה, היהודי הזה בכלל הוא ראש ישיבה. הוא בכלל תלמיד חכם עצום. עכשיו הוא בא לכל הגלגול הזה, הוא בא לתקן איזה צער שהוא צייר מישהו קרוב אליו בגלגול הקודם. אז עד כמה אנחנו לא מבינים כלום. אז זה מה שרבנו אומר, מי יודע כמה עולמות תלויים בכל אחד ואחד. זה צריך לדעת, מה שאנחנו רואים על עצמנו פה בגלגול הזה, אף אחד לא יודע מי הוא באמת. בדור שלנו תנאים מסתובבים. תנאים מסתובבים בתל אביב, עם ג'ינס. תנאים מסתובבים עם ג'ינס בתל אביב. ואיך אתה יכול לראות שהם נשמות כאלה גבוהות? תשמע איזה דיבורים הם מדברים. לפעמים אתה לא מבין, עכשיו מישהו שהביא אותי לפה אומר, אתה יודע, לפני איזה שעה נכנסתי לירקן לקנות איזה משהו. אומר, אתה יודע, הירקן בלי כיפה. הוא ראה אותי, זה שהביא אותי, הוא עם לבוש חרדי. אז הוא אומר לי, הוא התחיל לדבר איתי. אומר, אתה יודע איזה דיבורים, אתה יודע, ירקל הזה, איזה דיבורים הוא חוזק אותי באמונה, באהבת ישראל,
באחדות, כמה אנחנו צריכים להתאחד, ואיזה... ואיך, הוא אומר, אני לא מבין איך אנשים לא מרימים כל שנייה את העיניים למעלה. הוא אומר לי, תגיד, איך זה יכול להיות? זה ירקן ברמת גן, זה ראש ישיבה בדור הקודם, בגלגול הקודם שלו? אמרתי לו, כן, זה תנאים וראשונים מסתובבים פה בעולם הזה, והם כאלה נשמות גבוהות, אבל הם באו לתקן משהו מסוים, אז אתה בכלל לא יודע. אף אחד לא יודע כלום. יכול להיות שהם ציירו מישהו שאסור היה להם לצייר, עכשיו הם באים לעולם להצטייר, כך וכך שנים כנגד זה, ומכיוון שזה מה שהם באו לתקן, הקדוש ברוך הוא אומר, טוב, תסתובבו, בינתיים, אתם כאלה נשמות גבוהות, תחזקו אחרים באמונה. אז מסתובבים ירקנים, מסתובבים סנדלרים, מסתובבים אנשים כאלה בטלנים בכלל, שלא עושים כלום, מסתובבים ומחזקים כאלה חיזוקים באמונה, ואתה לא מבין, תגיד, איך יכול להיות שאתה מדבר כאלה דיבורים? אני לא יודע אם יש אדמו"רים בדור שמדברים כמוך. אז זה סוד, הסוד הדבר הזה. אז רבנו אומר, בכל יהודי כמה עולמות וכמה נשמות תלויים. אי אפשר לדעת. אז אסור לזלזל באף אחד, ובעיקר אסור לאדם לזלזל בעצמו. יכול להיות שכבר, זה סיפור שהיה בתקופת רבנו ארי, היה זה בעל הבית, יהודי פשוט. כשהוא נפטר, אז הוא בא לאשתו בחלום. אז היא ראתה אותו למעלה. אז היא ראתה שלמעלה הוא ראש ישיבה, הוא מלמד מאות תלמידים. הוא ראתה שיעור שהוא מלמד מאות תלמידים. אמרו לו, איך אתה מלמד מאות תלמידים? אבל אתה בקושי למדת. אתה כל היום היית עסק בפרנסה. אז הוא אמר לה, אני הייתי ראש ישיבה. אני באתי רק לקיים מצווה אחת, פריאה ורבייה. לכן גם נפטרתי בגיל צעיר. למה? כי התלמידים שלי חיכו לי בישיבה. אז אמרו לו, אבל לא הייתי צריך לתקן את התורה. אז באתי, קיימתי פריאה ורבייה, וחזרתי לישיבה ללמד את התלמידים שלי. אז זה מה שרבנו אומר, בכל אחד מי יודע כמה נשמות וכמה עולמות תלויים. מה שקורה לנו היום בגלגול הזה, צריך לדעת, יש הרבה סיפורים. סיפורים בכלל לא הגיוניים, לא טבעיים מה שקורה. צריך לדעת שכל מה שקורה לכל אחד מאיתנו, זה בדיוק החשבון מה שהוא בא לתקן. הוא בכלל יכול להיות שהיום אתה רואה מישהו, הוא בכלל מישהו אחר לגמרי. הוא רק בא בלבוש הזה לתקן עניין מסוים, אולי שתי דברים הוא בא לתקן, ולכן הוא לא צריך כל האישיות שלו, כל התורה שלו, כל הכוחות שלו עכשיו לרדת לעולם, לא צריך. הוא כאילו, הוא הלך למנוחה. אולי יש לך עכשיו ישיבה של מקובלים באחד ההיכלות שם, למעלה למעלה. אתה בכלל מלמד תורה באין סוף סודות בתורה, אתה מלמד למעלה. אמר רק חסר לך איזה מצווה, אולי ציירת מישהו, עכשיו אתה בא לעולם הזה בשביל לעבור את הצער הזה, קבל את זה באהבה, תגמור את זה, תחזור לישיבה, תלמד את התלמידים. יכול להיות שבכלל אתה מקובל אלוקי למעלה, אי אפשר לדעת כלום בדור הזה. אז צריך לכבד כל יהודי, אבל גם לכבד את עצמנו אנחנו צריכים, כי גם אנחנו לא יודעים על עצמנו שום דבר. אז רבנו אומר, זה מה שרבנו אומר, כמה עולמות וכמה נשמות תלויים בכל נפש של האדם יהודי. אתה לא יכול לדעת. יכול להיות שאתה ברגע שאתה הולך לשדה לעשות התבודדות, עכשיו 10,000, 20,000 אנשים זוכים פתאום לקבל הרהורי תשובה.